ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים להרצאה האחרונה בעונה החמישית של ראשון בשמונה, סדרה של הרצאות חינם שאנחנו מאוד שמחים להביא לכם, כל הצוות של שפת הציפורים. הפעם יובילו את השיחה אור ונטע ברגהאוס היקרים, שזכיתי לבלות איתם שבועות רבים ביער אודם, שבשבילי הוא ממש סמל למקום שאתה מגיע אליו, וזה יכול להיות כאילו יער נחמד כזה, יש שם הרבה עצים, יש שם שטחים פתוחים, יש קצת אבנים, אבל כאילו הכל מאוד מאוד שקט. אבל כשמסתכלים עם העיניים הטובות של משפחת ברגהאוס היקרה, אז זה הופך להיות כל כך תוסס ומלא חיים, וכמות החוויות המרגשות בטירוף שחווינו שם ביחד, מחזירים שנטרפו בלילה ורק שמענו אותם, שמענו את החזיר נטרף ובבוקר ראינו את הסימנים שלו, לדורבנים שנטרפו, לדלקים שהלכו לנו בתוך המחנה, לקיפודים, למאורות של תנים. פשוט המקום הזה לא מפסיק להניב טבע עסיסי מדהים ושוקק, שצריך סוג מאוד מסוים של הקשבה והתבוננות בשביל לראות אותו. אז אני ממש מתרגש לשמוע את ההרצאה הקרובה. אני זמין בצ'אט למי שצריך, ובסוף אתם כולכם כרגע מושתקים, בסוף השיחה נאפשר לכם לבטל השתקה ולשאול שאלות גם. עד אז אני בצ'אט ומוזמנים לכתוב ואני אענה. זהו, אני מעביר אליכם אור ונטע ברגהאוס. בהצלחה. אין עליך, אורי, תודה. ערב טוב, שמחים להיות פה איתכם הערב, באמת להעביר הרצאה על המקום הנפלא הזה שנקרא יער אודם. ובאמת יער אודם, בחרנו אותו, זה מקום שאנחנו מאוד מאוד אוהבים, אבל הוא בעצם באמת איזשהו סיפור מקרה והשראה לאפשרות והזמנה להכיר מקום לעומק, מקום בעצם שאנחנו נמצאים בו בטבע היפה שסביבנו. אז רגע לפני שנצלול ליצורים אחרים, חיים קצת על יער אודם, הוא נמצא, זו שמורת טבע שנמצאת בצפון הגולן, שקיבלה את שמה גם מהר אודם האדמדם, הקרקע הבזלתית והאדומה שלו, בעצם שריד מחורש רצוף שפעם כיסה את כל צפון רמת הגולן, מרשים ביותר, ולשמחתנו נשאר חלק ממנו, כל מיני תיאוריות איך זה נשאר, אבל מבחינתנו אוהבי הטבע, העיקר שנשארה לנו פיסת היער הזאת, שהיא גם מאוד מיוחדת מהתופעות הגיאולוגיות שיש בה, כמו הג'ובות, שקעים געשיים גדולים, שמייצרים גם נוף ייחודי וגם בית גידול ייחודי, ובעצם רצף של שטחים פתוחים שממש מאפשר סוג של גן עדן להמון המון מינים של צמחים ובעלי חיים. אז נצלול ככה לתוך היער. טוב, אז היער הוא באמת מלא חיים, אבל מי שיחלוף בו ככה בנסיעה ברכב או עם אופניים, או רק יעצור לרגע לאיזה פיקניק, אז הוא באמת ייהנה מכל השפע של העצים ומהנוף, אבל הוא לא בהכרח יראה את המגוון הגדול של הבעלי חיים שיש. בשביל זה צריך רגע לעצור. בעצם להוריד ככה את הקצב, לשהות במקום, להרגיש בבית, ואז הדברים מתחילים להתגלות. מי שנותן לנו פה השראה, אז אפשר אחרי כמה דקות שמסתכלים על התמונה הזאת, אז אפשר לראות שמתחבא בשורשים של האלון, צב חמוד, שהוא נותן, כן, אפשר לראות אותו, שהוא נותן לנו את ההשראה, ככה להרגיש בבית, בכל מקום, להוריד את הקצב למהירות צב, ואז הדברים מתחילים להתגלות. גם שמורידים את הקצב וגם בעזרת כל מיני טכניקות של בעצם של גששות וסקרנות ולשים לב לפרטים הקטנים. אפשר לראות פה כל מיני סימני שדה ועקבות וגללים, ובעצם ברגע ששמים לב לפרטים הקטנים ושואלים את השאלות הנכונות, כל היער מתחיל להתעורר ומתחילים להבין איזה בעלי חיים כל הזמן נמצאים סביבנו. אז בעצם בחרנו להביא את הסיפור של יער אודם דרך גלגל החיים שלו. בעצם ההבנה הזאת שאף אחד היצורים החיים שחיים ביער הוא לא בפני עצמו. כולם בעצם הם חלק ממארג שלם של חיים שיש ביניהם אינטראקציות ומערכות יחסים והמון המון הקשרים מרתקים ומעניינים.
וננסה בעצם להכיר ככה את הבית גידול הזה, ויחד עם זאת גם את ההבנה שאף יצור חי לא נעלם. כל יצור חי בעצם זה כמו אנרגיה שמתגלגלת ומשנה צורה. כל בעל חיים שנטרף בעצם משמש אנרגיה ליצור החי הבא, ובאמת כולם חלק קטן כגדול מהרשת המופלאה הזאת. אז מתוך הגלגל הגדול אנחנו נביא היום קצת דוגמה קטנה של היער, מהשרשרת הזאת של הצמחים והעצים שיש ביער, שהם היצרנים שמייצרים לנו את הבסיס של האנרגיה, לבעלי חיים הצמחוניים ולטורפים השונים ולטורפי העל של היער, וגם לאלה שמפרקים ומחזירים ככה את ההזנה הזאת לאדמה. בחרנו ככה מעגל אחד מיני מעגלים רבים שהוא חלק מהמארג המופלא הזה, ובעצם דרכו נכיר חלק מהכוכבים של יער אודם שממש שווה להכיר. טוב, אז קודם כל, בשביל שיהיה יער, אז מה אנחנו צריכים? עצים. אז באמת העצים הם החיים הגדולים של יער אודם. יש מגוון גדול של עצים ביער, אבל הכוכבים, העצים הכי נפוצים הם בעצם האלונים, האלון המצוי ואלון התולה. האלון המצוי הוא ירוק עד, ירוק כל השנה. האלון התולה הוא נשיר, בחורף הוא מוריד את העלים שלו. ובאמת האלונים האלה בעצם מספקים את הבית גידול, את הבתים, את המזון לשפע של הבעלי חיים שיש ביער. אז באמת הם קודם כל, הם היצרני אנרגיה הראשוניים בעצם של היער. כל עלה הוא בעצם כמו איזה, הוא פלא, הוא כמו איזה תא פוטו-וולטאי כזה, שבעצם בעזרת אנרגיית השמש והקליטה של ה-CO2 והמים מהשורשים, הוא בעצם מייצר אנרגיה, מייצר סוכרים, שכך הוא בעצם, ואז הגלגל מתחיל והוא בעצם מעביר את האנרגיה הזאת הלאה. כל אלון כזה בוגר מתחיל בבלוט קטן, וכל אלון הוא לא פחות מנס גלוי. כל בעצם, אולי כדי להגיע להיות אלון בוגר, זה כאילו אחד מאלפי בלוטים מצליח להגיע בעצם לבגרות מינית, ומתחיל לפזר את הבלוטים שלו הלאה. יש לו המון דברים שצריכים לקרות כדי שהוא יגיע בעצם לבגרות. הבלוט הזה צריך ליפול במקום שיש לו מצד אחד שמש, מצד שני לא יותר מדי שמש, יש לו גם לחות, שיש לו מקום מוגן מדריכות של בעלי חיים, מרמיסה, שהוא לא נפגע בשריפות שיש כל כמה שנים ביער. ואולי אחד הדברים אפשר להעביר, אחד הדברים שהכי מסכנים את העצים הצעירים בעצם, זה בעצם לחץ הראייה. אז יש המון בעלי חיים שרואים ביער אודם, זה היה ככה כנראה לאורך כל ההיסטוריה, וגם עכשיו יש לחץ ראייה די גדול של הפרות, של הבקר שרואה שם, וברגע שהחד שנתיים נגמרים, אז הם מאוד אוהבים לאכול את האלונים הצעירים. אבל האלון ככה הוא לא פרייר, ויש לו טכניקות איך להתמודד עם הלחץ ראייה הזה. ובעצם האלונים הצעירים, ברגע שמתחילים לאכול אותם, אז הם בעצם מגדלים עלים צפופים וקוצניים, ובעצם מייצרים מין חצאית כזאת, שמרחיקה את הבעלי חיים שרואים מהגזע המרכזי, בעצם מייצרים מין איזה מגן כזה, ואז לאט לאט במרכז של השיח הזה, מתחיל בעצם להתעצות ולעלות האלון עצמו. זו תמונה שממש מראה ככה יפה, ממש תמונה שהיא מראה ככה את האבולוציה, איך אלון כאילו מתחיל. אפשר לראות בצד אחד משהו שנראה כמו החצאית הזאת, כמו איזה שיח, שלאט לאט מהמרכז מתחיל לצאת האלון עצמו, להתעצות ולצאת האלון עצמו, ועם הזמן שהוא מגיע למספיק גובה, אז הוא גם מצל על העלים למטה וכבר לא צריך אותם, והוא ככה נהיה כבר גזע, ואז בעצם הפרות שממשיכות לראות, הן בעצם מסדרות יפה את הגובה הזה של היער, ואז באמת נעים להסתובב מתחת, וזה ממש נחמד. זה האלונים. מדהים. אז מהאלונים שלנו, שמייצרים את הבסיס לאנרגיה, אחד מהיצורים החיים שגם מייצגת לנו את החרקים, שניזונה מהאנרגיית חיים הזאת של האלון, היא הציקדה. בעצם כל ציקדה מתחילה את חייה בתור ביצה על איזשהו ענף, ואז שהנימפות בוקעות הן נופלות לקרקע ובעצם חופרות את דרכם
לחיים שמתחת לאדמה, ניזונות ממש מהמועל של השורשים, של העלונים והצמחים. וציקדה כזאת היא בעצם יכולה לחיות מתחת לאדמה במשך כמה שנים. מדהים ככה לדמיין את כל השלב הזה של החיים. יש ציקדות ביער שיכולות להיות גם בין 6 ל10 שנים מתחת לאדמה, ובעצם ברגע שהן מרגישות שהגיע הרגע והן מגיעות לבגרות, הן בעצם יחפרו להם את דרכם החוצה, ואז אנחנו נראה שהיער מתמלא בכל מיני חורים קטנים כאלה, ואם נהיה ממש בתשומת לב, אז נראה שמתוך החור הזה יש בעצם שביל של עקבות שיוצא מהשביל, ובדרך כלל יגיע בדרך הכי קצרה לאיזשהו צמח חד שנתי או גזע של עץ אלון, מה שהנימפה של הציקדה תפגוש קודם. ואז כמו שאנחנו רואים פה במרכז, בעצם היא תעלה ותאחז ממש טוב, ככה תמקם את עצמה, ואז תתחיל את השלב המופלא הזה של ההתנשלות, שבה היא בעצם עוברת מהשלב של הנימפה בעצם לציקדה בוגרת, שהיא כבר בעלת כנפיים. מדהים לדמיין את היצור הזה בעצם, יצור עם כנפיים שיוצא מתוך עצמו. אז פה אתם רואים בסרטון בעצם ציקדה שתיעדנו אותה ביער אודם, היינו איתה במשך 2 שעתיים מהרגע שהיא יצאה מהאדמה ועלתה על הצמח, התמקמה, וגם ברגע הקסום הזה שבו היא ממש נשלפת מתוך עצמה, זה ממש מרגש. אתם יכולים לראות בתמונה שהיא ממש כולה עוד מקובצת והכנפיים עוד קטנטנות. מדהים בתהליך הזה, בעצם אתם יכולים לראות פה בצד איך היא, אחרי שהיא יצאה, היא בעצם בעזרת לחץ נוזלי ממש ממש מתמתחת ופורסת את הכנפיים עד שהיא תקבל את הצורה הטבעית שלה. אז מדהים לראות, אפשר פה לראות בעצם אחרי שהיא בקעה, אז היא הגיעה לשלב הבוגר שלה. את השלב הזה היא בעצם תחיה רק מספר שבועות בלבד. הזכרים ישירו את שירתם שאנחנו מכירים, שהם גם הפסקול של הקיץ הישראלי, צרצורי הציקדה. ככה הם גם המשכו את הנקבות, הזדווגו. הנקבה תטיל את הביצים שלה בין הענפים המאוצים למחצה הצעירים של האלון, וחוזר חלילה המעגל הזה של החיים. ויש ממש עונה מופלאה בתחילת הקיץ. אתם יכולים לראות ממש את הסימן שדה הזה של נשל נימפה על גזע אלון, שאפשר ממש לראות על כמעט אין גזע בלי נשל כזה של שפע הציקדות. והשפע הזה מושך אלינו עוד יצור מופלא. שאלה בעצם הציפורים. נתנו פה דוגמה של הציפור הנפלאה הזאת, שזאת החטפית האפורה, שהיא ממש מיוחדת, אולי לא הכי צבעונית והכי מושכת את העין, אבל מלמד אותנו קצת על הטכניקה של פינת ישיבה. אנחנו נמצאים ביער, ובעצם ברגע שיושבים ביער, אז מהר מאוד שומעים את הקריאות שלהם, את התקשורת שלהם, מין צקצוקים כאלה, עדינים, ואז מתחילים גם לראות את החטפיות בעצמם, וגם החטפית היא בעצם עושה פינת ישיבה משל עצמה. היא בעצם יושבת אל איזה ענף ככה בולט, ויושבת ומסתכלת ככה בראייה רחבה על כל הסביבה, וברגע שהיא רואה איזה תזוזה או חרק שעולה לאוויר, היא קופצת וחוטפת אותו מהאוויר וחוזרת לענף שעליו היא ישבה קודם, ובעצם אוכלת אותו, קצת ככה מקשקשת בזנב, וזה ממש כיף לראות את זה. ואם יושבים מספיק זמן אפשר לראות את החטפיות האלה ניזונות מהשפע של הציקדות שנמצא בקיץ, וזה בעצם מאפשר להם, לחטפיות, לקנן בעצם ביער אודם. חטפית האפורה היא בעצם מקייצת, נמצאת בקיץ בישראל, מקננת, חלק מהאוכלוסייה גם חולפת, אבל את החורף היא תעשה באפריקה. ציפור הקטנה הזאת תנדוד לאפריקה. אנחנו רואים שבשנים האחרונות בישראל יש פחות ופחות כינונים של חטפיות אפורות, אולי עקב זה שאנחנו קצת יותר מדי מפחדים מחרקים מעופפים ומרססים אותם בכל מקום, אבל ביער אודם שאנחנו מסתובבים אנחנו בהחלט רואים שיש עדיין אוכלוסייה בריאה של חטפיות, ויש המון כינונים כמו שאפשר לראות פה בתמונה במרכז, וזה ממש משמח. זה מגיע בעקבות השפע הזה של חרקים. מי שנהנה מהשפע הזה של הכינונים, של העופות, בעצם של הציפורים שמקננים ביער אודם,
אלה בין היתר הנחשים. אז יש לנו פה לדוגמה את הזעמן השחור היפה הזה, שרואים אותו על הקרקע פה, והוא היה ממש פרט ענק, ככה, לפחות איזה 2 מטר, והוא גם עשה מין פינת ישיבה, להסתכל עלינו, היינו שם, שוטטנו ביער עם הקבוצה, שהדרכנו שם, של שפת הפרא, והוא פשוט חיכה שכולנו נגיע ונסתכל עליו, ככה באנו בנימוס והסתכלנו עליו, ורק אחרי שכל הקבוצה הספיקה לראות אותו לכמה דקות טובות, הוא בזריזות מפתיעה עלה לצמרות העלונים, וזה היה מדהים לראות איך ממש כמו סנאי הוא עובר בין עץ לעץ, באיזה כלילות 2 מטר האלה עוברים בין העצים. ונתקלנו גם בצפה הזה, על אחד העצים, התמונה פה במרכז, הצפה המקורבל, שחיכה לו ככה בסבלנות על העץ. מה שמעניין בצפעים של יער אודם, שחלק מהצפעים ביער אודם הם ממש ממש כהים, הצבע שלהם ממש שחור, יכול כמעט לבלבל בצבע עם הזעמן השחור, למרות שהצורה שלהם כמובן היא מאוד שונה. מעניין למה הם שחורים, אבל כנראה הסיבה לכך זה גם, בכל זאת יער אודם הוא קריר, גם בחלק גדול מהשנה, גם בקיץ הוא קריר. צבע השחור קולט יותר קרינה, ומאפשר בעצם לנחשים האלה להתחמם יותר מהר ולהתחיל את הפעילות שלהם אולי יותר מוקדם. וגם אולי זה פשוט אלמנט של הסוואה שמסווה אותם בעצם לקרקע, כהה, לסילי הבזלת. ומעניין לראות שגם הצבים ביער אודם הם ממש בצבעים כהים, ממש ממש שחורים, הצבים של יער אודם. אז במארג שלנו, האנרגיה של נחש לפעמים יכולה גם להפוך לדלק. הדלק הוא בעצם טורף במשפחת הסמוריים, פעיל בלילה, בגלל זה מאוד קשה לראות אותו. יש לו מזון מאוד מגוון, הוא יכול לאכול גם ניזון גם ממכרסמים, גם מציפורים, גם מזוחלים ונחשים, וגם משלב פירות בתזונה שלו. מה שמדהים שהוא אתלט, יכול גם לטפס על עצים, יש לו ככה ידיים עם 5 אצבעות וציפורניים חדות, שיכולות גם להתאפס טוב על עצים וגם קופץ באופן מופלא בין הסלעים. יש להם, כמו שאתם רואים בתמונה פה, לכל דלק יש דגם לבן ככה ייחודי על החזה, שזה נחמד שאם אנחנו יכולים ממש לצפות בדלק עצמו ולהיות בתשומת לב, לכל דלק יש דגם חזה קצת שונה. אז זה גם ככה מעניין האפשרות להכיר דלק ברמת הפרט. ומה שנחמד זה שאפשר להיות בעצם שבועות ביער אודם בלי לראות דלק. הוא מצד אחד נפוץ, אבל מצד שני מאוד מאוד נסתר ולא אוהב להתגלות. ואנחנו רוצים קצת לגלות לכם את הסודות, איך אפשר בעצם לפגוש דלק. אז הדרך הראשונה היא, כמו שאתם רואים פה את המסלעה הזאת, חלק בית גידול, המקום שבו הם בעצם אוהבים לשהות בשעות היום, וגם חורים בעצים עתיקים, ובעיקר המסלעות האלה שנמצאות המון ביער, כל המחילות שנוצרות מתחת למסלעות האלה, אבל יש שטחים גדולים של מסלעות, אז איך נדע בדיוק איפה הדלקים נמצאים? אז זה האוצר המופלא, ומה שאתם רואים פה, את הגלל המסקרן הזה של הדלק, ככה בעצם תזהו גלל של דלק על סלע, וזה בעצם איזשהו סימן, תמרור שמסמל לנו שיש פה מרכז פעיל של דלקים, ואם אנחנו רוצים לפגוש את הדלק הזה, יש לנו כמה אפשרויות. אחת זה פשוט להגיע ולהניח מצלמת שביל, שתאפשר לנו לצלם את הפעילות של הדלק, והשנייה היא ממש לצאת ולעשות איזושהי פינת ישיבה בלילה, כמובן לא להתיישב קרוב למרכז פעילות, אלא באיזשהו מקום בצד שלא יפריע להם, שהוא צופה על השטח, ואז לפתוח את החושים שלנו, גם את הראייה כמה שאפשר, בעזרת גם פנס וגם את השמיעה, למרות שזה מדהים כמה אנחנו מצפים שיהיה את הרחש אלים. כשאנחנו נעים ביער אנחנו עושים רחש אלים מאוד מאוד חזק, מדהים לראות כמה חיות הבר הן שקטות גם כשהן הולכות בין העלים, וממש יש להן יכולת לקפץ בין הסלעים. אבל בהחלט זה מרגש האפשרות הזאת לעשות פינת ישיבה בלילה ולראות אותו בלייב, גם דרך המצלמות כמו שאתם רואים את התמונה כאן, ועוד דרך נחמדה, אם אנחנו כבר, כמובן שממש מרגש לפגוש את בעלי החיים פנים מול פנים, אבל אם אנחנו כבר יודעים איך נראה דלק, אז גם דרך הסימני שדה אנחנו יכולים לזכות למפגשים מאוד אינטימיים. אז אחת הדרכים זה המגש פודרה שאתם רואים פה בתמונה, בעצם מגש
שמילינו אותו בפודרה הזאת, ובמרכז שלו שמנו איזשהו כמה פירורים של בונזו רק כדי למשוך, לייצר מעט ריח שימשוך ויסקרן את הבעלי חיים להגיע. מניחים אותו כמובן לפני החשיכה, ואז יכולים להגיע בבוקר ולקבל גם עקבות מושלמות, ובמקרה הזה גם דלק שממש אהב את המגש וסימן לנו עם גללים ועם שתן את המקום. ואפשר ממש לדמיין את ההתרחשות בעיני רוחנו ולהרגיש שפגשנו את הדלק של היער מקרוב. עוד דרך יחד עם המגש זה גם המדפסת תקוות, בעצם הדיקט שאתם רואים כאן שכל צד שלו צבוע בצבע פחם, מאוד קל להכין את זה בבית, אפשר דרך אגב גם מקרטון אם אין דיקט, ובאמצע יש את הטפט הלבן הפוך עם החלק המעט דביק למעלה, ואז הבעלי חיים שוב מריחים את המעט בונזו שבמרכז והחמת בוטנים, מגיעים דורכים על הפחם, ואז אפשר ממש לקבל את העקבה המושלמת הזאת, כמו שאתם רואים כאן של הדלק, שמה שמיוחד אצל הדלק הוא בעצם גם אנחנו וגם הדלק שייכים למעט מהבעלי חיים שיש להם טביעות אצבע, ואז ממש אפשר, אם אמרנו להכיר ברמת הפרט, ממש לעשות זיהוי אינדיבידואלי של הדלקים במקום, וממש אפשר לכמת ולהעריך את הגודל אוכלוסייה לפי הטביעות אצבע השונות שאפשר שיצאו במדפסת, וגם פשוט תראו כמה זה אסתטי ויפה, אפשר לראות גם את האצבעות והקריות וגם את העילת שיער שיש לו בכף רגל, ממש ממש יצירת אומנות. אז המדפסת תקוות מאפשרת לנו גם להיפגש עם הדלקים, והדלקים, אחד המזונות שמאוהבים באמת זה המכרסמים, והיערון הוא אחד המכרסמים הנפוצים ביער. אז בהחלט כמו ככה מה שנקרא, כמו השם שלו, הוא באמת מלך היער, מכרסם קטן עם זנב ארוך, אוהב מאוד מאוד זרעים, ובעיקר ממש אוהב, המנה האהובה עליו היא הבלוטים של האלון. הוא ממש יש לו יכולת טובה גם לטפס על העצים, הוא אוסף את הבלוטים, וכמובן שהוא צריך להישמר, אמרנו, מדלקים וחיות אחרות, ולכן הוא לוקח את הבלוטים ולא סתם אוכל אותם בשטח פתוח או על ענף גלוי בעץ, אלא ממש לוקח אותם למקומות נסתרים, וככה יושב, אנחנו קוראים לזה שולחנות אכילה, כי הוא מביא מצבור של בלוטים מתחת לאיזשהו סדק סלע ויכול ממש לשבת ולאכול אותם בנחת. מה שמדהים במערכת יחסים בין האלון ליערון זה שהבלוט בנוי בצורה כזאת שהחלק המתקתק והטעים שהיערון אוכל, כשהוא ככה מגיע לקצה שלו איפה שנמצא הנצרון שממנו הנבט של האלון יכול לנבוט, הוא כבר מר, ואז היערון משאיר ככה את השליש האחרון בתוך הסדק ולא אוכל אותו. אז למרות שחלק מחומר התשמורת נאכל, עדיין משאיר איזשהו אחוז של נביטה לבלוט של האלון, וזה מערכת יחסים של הדדיות שמאפשרת לו בעצם אם הוא במקום טוב עם המון לחות עדיין לנבוט. ומה שעוד היערון עושה, יש כמובן עכשיו בסתיו שפע של בלוטים, אבל הוא גם מכין את עצמו לעונות היותר קשות, לחורף. ביער אודם בהרבה מהשנים יורד גם שלג, ואז הרבה יותר קשה למצוא מזון, וממש מטמין לו מתחת לקרקע ובכל מיני מסתורים את הבלוטים לעונה הקרה. ומה שבעצם קורה, אפשר לראות כאן שוב מדפסת תקוות, עוד שיטה לראות דלקים ויערונים, הפעם מדפסת תקוות שהצמנו אותה לענף של עץ. אפשר לראות בצד גם את העקבה הקדמית והאחורית של היערון, וגם פה בעצם עקבה דלק, אם אתם זוכרים מהשקופית הקודמת, ועקבות יערון, ששניהם היו באותה מדפסת. אז מעניין ככה לחשוב מי עבר באיזה שלב של הלילה, והאם הם נפגשו. אבל גם אם במקרה הדלק הזה דלק אחרי היערון והצליח לטרוף אותו, אז מי שירוויח מזה זה בעצם האלון שלנו, כי אותו יערון שהטמין את הבלוטים בעצם לא יחזור לאכול אותם, והבלוטים האלה שמצויים במקומות לחים עם תנאים טובים לנביטה, מוגנים מראייה, סביר להניח שאחרי החורף יצליחו לנבוט, וככה אנחנו בעצם סוגרים את המעגל שלנו שהתחלנו אותו מהאלון לחרקים ולציפורים ולזוחלים ולטורפים ולמכרסמים הקטנים, ובעצם האפשרות הזאת היא
גורמת ליער להמשיך להתחדש ולבלוטים להמשיך לצמוח ולהוות מקור חיים לכל היצורים החיים. אז איזושהי סגירת מעגל רק מאחד המעגלים מתוך המארג המופלא של יער רודם. וכמובן חלק מהעלונים נובטים, אבל מה קורה כש... אז באמת יש גם התחדשות של היער כל הזמן, אבל גם כל כמה זמן גם עצים מתים, לפעמים אפילו בשיבה טובה, והעצים המתים הם בעצם מוצר ליער, וחשוב שנזכור את זה. ראיתי אפילו לא מזמן באיזה ככה כתבה באנגלית שקוראים לעצים המתים ביער Wildlife Trees, או העצים של חיות הבר. ובאמת העצים המתים האלה, או העץ שמתחיל להירקב, הוא מאפשר בית גידול מאוד מאוד חשוב לשפע של מינים של בעלי חיים. יש המון מינים של חרקים שניזונים בעצם מהעץ המת, יקרוניות, חיפושיות קליפה פה שעושות את הציורים היפים, ובעקבות כל הזחלים של החרקים באים לדוגמה הנקרים שניזונים מהם. העצים המתים האלה בעצם מאפשרים גם ממש קל לחפור בהם, קל ליצור בהם מקומות מסתור. ואולי אם אנחנו מדברים על יער רודם, אז הכוכבת, אפשר להעביר, היא בעצם העילית הסורית, שהיא אולי החיפושית באמת הגדולה בישראל. היא חיפושית, מהמקור שלה היא אירופאית, וישראל זה הקצה גבול התפוצה הדרומי שלה. לא מגיעה יותר דרומה מישראל. נקראת עילית כי לזכרים יש את הצוותות האלה הגדולות מקדימה, שהיא בדרך אגב ממש גם מחזיקים אותה ביד, הזכרים האלה ממש לא צובטים, לא זה. הצוותות האלה בעצם משמשות לקרבות בין הזכרים. בעצם שני זכרים עומדים על איזה ענף ועושים סוג של היאבקות, סוג של הורדות ידיים. הזכר המוצלח יותר, הגדול יותר, החזק יותר, מצליח להרים את היריב שלו וממש להפיל אותו לקרקע, ואז להתקרב לנקבה. החיפושית הזאת מאוד מאוד נדירה, אפילו באירופה היא נהיית נדירה. בהתחלה חשבו שזה אולי אספנים שאוספים אותם, ואז גילו שזה באמת היא נהיית נדירה, כי הזחלים שלה ניזונים רק מעץ מת, עץ בעצם שמתחיל להירקב, ועם כל זה שהיערות נהיים והפארקים נהיים יותר מסודרים ואוספים את העצים המתים, בעצם לא מאפשרים בית גידול ומזון לזחלים האלה של החיפושית המדהימה הזאת. ובאירופה יש אפילו מקומות שמחזירים עצים בכוונה, שמים עצים מתים בכל מיני פארקים, ובאמת ראו שמהר מאוד האוכלוסייה בעצם של העילית הזאת מתפתחת. ולנו זה בעצם מלמד אותנו כמה חשוב גם העצים המתים האלה לכל בית גידול, לכל בית גידול, כמובן גם ליער אודם, וגם שאנחנו נמצאים במדבר לדוגמה, לא לבוא ולשרוף, לעשות מדורות עם צומח מקומי, אלא אם רוצים לעשות מדורה אז להביא איתנו את העצים מהבית, כי באמת העצים המתים, החומר היבש והמת הוא סופר סופר חשוב למערכת האקולוגית. טוב, אז יער, קודם כל הוא צריך עצים, אבל אין יער אמיתי בלי זאבים כמובן. אז אנחנו חייבים גם להזכיר את עורפי העל של יער אודם, ואלה הזאבים. באמת יש לנו אוכלוסייה יחסית בריאה, או בריאה אפילו מאוד של זאבים. אפילו מחקרים מראים שהאזור של הגולן הוא בין האזורים הכי צפופים של זאבים מכל העולם. הזאב הוא בעצם כלבי מאוד גדול, הזכרים הגדולים ברמת הגולן מגיעים גם לאיזה 80 קילו, באמת כלב ככה מרשים. כמובן שהם מאוד מאוד מפחדים מבני אדם, הם לא מתקרבים, רק עם החושים המאוד מחודדים שלהם, רק מבינים שיש אדם בסביבה והם מתרחקים. אבל אפשר לזהות את העקבות שלהם ואת הסימנים שלהם ברחבי היער. פה לדוגמה יש נתיב עקבות באחד מדרכי העפר ביער אודם, ואפשר לראות פה, אנחנו די בטוחים שזאת אימא, בעצם עם זה גור מתבגר שמלווה אותה. הזאבים מאוד מאוד בתור טורפי על מאוד מאוד חשובים לבריאות של היער. לדוגמה, אחד המחקרים החדשים שככה ממש מקבל הוכחות בשנים האחרונות, זה ההשפעה של הזאבים על האוכלוסייה של האתן הזהוב. התנים הזהובים הם גם ממש חמודים, אבל הם כל כך חכמים שהם למדו בעצם לנצל את השפע
שלנו, בעצם מלווה אדם, ניזונים מהשאריות ומהמזבלות שאנחנו משאירים ומהפגרים של הפרות אם נשאר בשטח, ובעצם מייצרים צפיפות, בעצם לחץ מאוד גדול על כל החיים סביבם, על הזוחלים, על המכרסמים, אפילו על העופרים של הצבעים, ובעצם איפה שיש אוכלוסייה מאוד צפופה של תנים יש פחות בעלי חיים אחרים, והוכח כבר שאיפה שיש טריטוריות בריאות ולהקות של זאבים אז יש פחות תנים. פשוט התנים לא אוהבים להסתובב יותר מדי קרוב לזאבים, זאבים יכולים אפילו לטרוף אותם, אז הזאבים עוזרים גם בזה, מגדילים ככה את שפע המינים של הבעלי חיים, וגם... רגע, יש לנו... סרטון ממש חמוד. טוב, זה רגע של נחת מפינת ישיבה ביער אודם, הגור תנים המתוק הזה שפשוט הציץ ככה מאחורי הסלעים, אז זה ככה גם להזכיר לנו איזה קסם יכול לקרות ברגע שמתיישבים בנקודה אחת ורגע הופכים להיות חלק מהיער, רואים ובלתי נראים, הזדמנות לפגוש כל מיני יצורים קטנים וחמודים מתוך המארג הזה. אז וגם הקטנטנים האלה. כן, אז זה גם תמונה בעצם במצלמת שביל ביער אודם, חזירונים החמודים האלה. גם החזירונים האלה מאוד מוצלחים, ואם בעצם אין מי שטורף אותם, הם מתרבים ומתרבים ומתרבים, והסעודה שהם הכי אוהבים זה בעצם בלוטי אלונים. בניגוד ליערון שמשאיר חלק קטן, אז הם ממש גורסים את כל הבלוט. ממש אוכלים את כל הבלוט, והם גם הופכים אבנים ומסלעות כדי להגיע לבלוטים, ואם יש הרבה חזירים, ממש ממש קשה לבלוטים לנבוט. וגם בזה הזאבים בעצם עוזרים לנו, כי הזאבים מאוד אוהבים לאכול חזירונים קטנים, אפשר לראות פה בגלל של זאב שפירקנו, ועל הכף יד שן חלב של חזירון קטן, ובעצם בזה שיש אוכלוסייה בריאה של זאבים, אז יש פחות חזירים, והיער יכול בעצם להתחדש יותר בקלות, ועוד ועוד אלונים. ואולי הגביע הקדוש של יער אודם, זה הסמור המשויש, חייבים להזכיר אותו שמדברים על יער אודם. זה הטורף הקטן ביותר בישראל, הוא ממש פיצי. הוא 30 סנטימטר. ממש בצפון. הוא היה עד שנות ה-80 מצוי אפילו בשרון ובהרבה מקומות בארץ, ובקצב מהיר הוא נעלם. נשארו זה שני נקודות מרכזיות שיש אותו, זה אחד זה בנגב המערבי, ובצפון זה באמת באזור של יער אודם. כמעט ולא רואים אותו, הוא בעצם חי ברוב הזמן שלו, 90% מהזמן, בתוך המחילות של המכרסמים, שמהם הוא גם ניזון. ונדיר לראות אותו, אבל שיש שלג שיורד ביער, אז אפשר לראות עקבות של המון בעלי חיים, ובין היתר פה ושם אפילו להתקל בעקבות של סמור. והתמזל מזלנו, ואנחנו לפני איזה שנה, שנתיים, גם על אחת מדרכי האפר ביער אודם, הופתענו ומצאנו ממש את העקבות האלה של הסמור המשויש. אפשר לראות בשקופית הבאה. הנה נראה תכף, כן. הדגם ניטור שלו, גם הדלק וגם הסמור מנטרים להם ככה שתי רגליים קדמיות וישר האחוריות באות עליהם. הנה, אז כן, אז קודם כל את החיוך של נטע ואת המרחקי צעד של הסמור, כמה הוא קטן עם הקפיצות שלו, ואפשר גם לראות פה בתמונה יותר גדולה, שבעצם זה נראה כאילו בכל מקום יש רק שתי רגליים, אבל בעצם זה 4 רגליים, כאילו זוג על זוג, בדיוק באותו מקום, ואלה העקבות של הסמור המשויש, וכיף לדעת שהוא עוד שם. לגמרי, וגם שגם אם לא רואים אותו בלייב, אז שוב, בזכות הסימני שדה אפשר להרגיש שפגשנו סמור מקרוב, ולזכור שהוא חלק מהמארג חיים, וזה ככה מביא אותנו לסיום שלנו, של באמת התזכורת הזאת, הבאנו ככה דוגמה קטנה מתוך מארג של חיים, ולהראות איך כל אחד קשור לאחר, על המערכות יחסים שלהם, בין הטורף לנטרף, לבין ההדדיות של היערון והאלון, וכל המעגל הזה של היצרנים והבעלי חיים שניזונים מהצמחים והטורפים והמפרקים השונים, לכולם יש חלק מדהים במארג המופלא הזה. אז בהחלט כמו הקטע הזה שמזכיר לנו, בני האדם לא טבעו את רשת החיים, אנו רק סיב אחד בתוכה, כל מה שאנו עושים לרשת אנו עושים לעצמנו, כל הדברים קשורים יחד, כל הדברים מחוברים, ובאמת אנחנו מאחלים לנו שנה טובה שבה אנחנו נרגיש מחוברים, ונמצא את הזמן רגע לעצור,
לשבת בפינת ישיבה, לשוטט בנוכחות ברגע עם חושים פתוחים ומודעות רחבה, ולהיפגש עם היצורים המופלאים שסביבנו, מקטן לגדול, ולנסות כמה שיותר להעמיק את ההיכרות איתם, ולהכיר את כל החברים והחברות ולהרגיש חלק. והלוואי שנשכיל לשמור על כל הטבע המגוון שיש לנו סביבנו. אז תודה רבה לכם. תודה ליער ותודה לכם על ההקשבה. תודה רבה רבה, אור ונטע היקרים, איזה הרצאה פוקחת עיניים, איזה יופי, איזה מגוון של יצורים חיים שבאמת אי אפשר לראות אותם אם סתם הולכים כאילו רוב האנשים שהולכים ליער אודם בעצם לא, אין להם סיכוי בעצם לראות את השפע המדהים הזה, ואני חושב באמת שהמתנה הזאת של השהות ממושכת במקום, הרבה מהסיפורים שהבאתם פה אני זכיתי להיות חלק מהם, זה הרבה פעמים בזכות זה שאנחנו באים לשם לשבוע כל פעם ונספגים לתוך המקום, וזה שאתם חוזרים לאותו פינה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, יש משהו בעיניי באהבת טבע שהיא מאוד, שאני גדלתי עליה לפחות, שזה מאוד העניין של להספיק, של לראות, של להיות במעיין הזה, ואז להיות במעיין הזה, ואז להיות בהר הזה, ואז להיות בהר הזה, ואני מרגיש שהידע החדש הזה שאנחנו מביאים בשפת הפרא או שפת הציפורים, או בכלל בכל העולם הזה של חיבור ההסתכלות החדשה על הטבע, זה דווקא להפך, זה לחזור לאותו מקום, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ובתוכו לגלות את הפלא, ובתוכו לגלות את היופי. לגמרי. אז תודה רבה רבה על ההרצאה. ההרצאה היא, כמו שכתוב, ניתנה באהבה. אם בכל זאת אתם רוצים לתרום, אז אפשר דרך ה-QR הזה ישירות לנטע. אני שולח גם בצ'אט עכשיו קישור לתרומה באשראי, למי שזה יותר נוח לו. אם יש שאלות, אני פותח את האפשרות שלכם לבטל את ההשתקה ולשאול. אז בואו ננסה לעשות את זה, אנחנו פה 50 איש כמעט, אז ננסה לעשות את זה בהקשבה אחד לשני. אז מי שיש לו שאלה, מוזמן לפתוח מיקרופון ולשאול. אוקיי. שהכל היה ברור. היה ברור. אז אנחנו, יופי. כן, רק יכולים להוסיף שאנחנו מזמינים אתכם לצאת החוצה לטבע, מוזמנים גם לצאת איתנו, תמיד שמחים להיפגש, ותודה רבה רבה לכל מי שהגיע היום, ממש ממש כיף לראות ולהיפגש, גם דרך הזום, ולהרגיש רגע, לשבת רגע ביחד ולהרגיש קרוב. אז ממש תודה לכם על זמנכם. תודה רבה. אז אני טיפה יותר ישיר, ואגיד שאור ונטע מעבירים קורס שנקרא קורס שפת הפרא, שהשנה הוא כבר מלא, כבר אי אפשר להצטרף אליו, אבל בהחלט תהיה בשנים הבאות. אוי, זה נחמד הלבבות האלו, לא מכיר את זה. ו... אז זה מלא, אבל יש כל פעם דברים קטנים שקורים, וגם יש את הקורס החדש שאנחנו פותחים, שנקרא שפת המקום, שבו גם אני וגם אור ונטע וגם טאווה ביחד יוצאים לתהליך של שנה שלמה, לא ביער אודם, ביער ליד יודפת. קצת פחות סקסי, אבל עדיין יש שם לא מעט יצורים חיים, שאני כבר כמעט שנה מסתובב שם ולא מפסיק להידהם מכמה שפע שיש שם, וכמה דורבן כנראה כל יום עובר ליד איפה שאני ישן ואני לא שם לב לזה, וגירית שמגיעה וחופרת שם את כל השטח, אז בהזדמנות, שפת שם מלא המקום זה חיים. קורס הוא במסגרת מכללת אבני דרך, אפשר להיכנס לאתר של אבני דרך, התכנסות מלאכות קדומות ולמצוא אותו שם. זהו. אתם מוזמנים יאללה, תמיד בואו. להתקשר. שנה טובה. להתקשר גם. שנה טובה, תודה רבה לכולם.